תמי. אז חילקנו את זה בתים? טוב, אתם ראשונים. לא? לא. טוב. טוב, בית ראשון רק אתם, נו. אז תשאירו בית ראשון אתם, יאללה. היא קיבלה את הקבוצה קצת לפני חג חנוכה, היא ממש לא תיארה מה שיקרה. היא ששה לאט לאט, פה חיוך ושם מבט, והבינה שיהיה מה שיהיה. חבורה דעתנית, ססגונית וייחודית, שבחרה לבוא ללמוד ולהשפיע. ומיד כך הסתבר שהעסק מאתגר, ונראה לאן נוכל עוד להגיע. אקדמאים מכשירים מהר, ותלונות כאן לא חסר. בין פדגוגיה לויגוצקי, כך ספטמבר מתקרב, מתרגשים ולחמודים מכל הלב. תודה תודה לתמי, תודה תודה לתמי. בנים. ואחרי תקופה קצרה כבר התחילה הכשרה, בבית ספר פעמיים בשבוע. קצת צפינו בכיתות ולימדנו עוד ועוד, ונכנסנו כך אל תוך הלא ידוע. ואת כמובן דאגת להקשר וסיפורים, הרצאות וסיורים, והכל תמיד בנועם הליכות. אקדמאים מכשירים מהר, ותלונות כאן לא חסר. בפדגוגיה לויגוצקי, כך ספטמבר מתקרב, מתרגשים ולחמודים מכל הלב. תודה תודה לתמי, תודה תודה לתמי. אפילו הכלב מתפעל. בנים. למרות ששיעור לא מעבירים ברור, מלמדים זו המילה מדויקת. את הידע כאן מבנים ודמיון מודרך עושים, כל מפגש זו התנסות כה מרתקת. והנה חלף הזמן והקיץ הוא כבר כאן, היה נעים ולא תמיד פשוט. ואנחנו נשארים לסדנאות ומבחנים, מצפים להיפגש בהתמחות. ובעצם לא נגמר וזה לא סוף הסיפור, נאמר שלום וגם להתראות. צאי לחופש תהני ואנרגיות תצברי, עוד צפויות לנו ביחד חוויות. אקדמאים מכשירים מהר, ותלונות כאן לא חסר. בפדגוגיה לויגוצקי, כך ספטמבר מתקרב, מתרגשים ולחמודים מכל הלב. תודה תודה לתמי, כל הכבוד לשמרית. כפיים לשמרית. מעולה. כתוב, יש. אז קודם תדעי שיש לך תמי, תדעי שיש תלמידה, יש לך תלמידה מאוד מוכשרת בכתיבה, שמרית, שתעזרי בשבילותיה. תאמין לי, את נותנת עוד כמה עבודות.